אנחנו יכולים להיות אור לגויים, אבל אי אפשר לחמוק שבנושא אחד אנחנו חייבים לעבור לפעולות מכוננות, וזו ארץ ישראל. בארץ ישראל הגיע הזמן לעבור מבלימה להכרעה. אנחנו צריכים לסמן את החלום, והחלום הוא שיהודה ושומרון תהיה חלק ממדינת ישראל הריבונית. אנחנו צריכים לפעול היום, ואנחנו צריכים למסור את הנפש. אנחנו לא יכולים להפוך את ארץ ישראל ליעד טקטי כשהמדינה הפלסטינית היא היעד האסטרטגי. זה פשוט מיצה את עצמו. אין לנו זכות, כמו שחנן אמר, לחלק את הארץ. לא בנאומים, לא במעשים, לא בהסכמה שקטה ולא בתירוצים שקטים. לא על ידי פוליטיקאים ולא על ידי משפטנים. חנן דיבר על לכבוש את הלב. רבותיי, הלב של עם ישראל הולך ונבנה. הלב של עם ישראל איתנו. ולכן, אלה שלא רואים בעין יפה התיישבות בארץ ישראל, הם ויתרו על הלב. והם הולכים באיגוף משפטי. אבל ציון במשפט תיפדה. לא ציון במשפט תיארס. ולכן אני לא יכול שלא להתייחס לעננה שמרחפת כרגע על מאות ואולי אלפי בתים ביהודה ושומרון. אני כאן מודיע, אנחנו לוקחים אחריות, לא עוד פתרונות טקטיים, אלא הסדרה אחת יסודית ואסטרטגית. חנן וחבריו הקימו את ההתיישבות, תורנו להגן ולהנציח את ההתיישבות. אני רוצה לומר שבזכות אנשי עמונה אנחנו נוביל פתרון אסטרטגי לכלל ההתיישבות בארץ ישראל. לסיום, זכיתי לעלות לחנן, וממש ככה צריך לקרוא לזה,